מאת שושן יצחק לאשתי, לילד ולאמא ולאחי, דש חם. דש להוריי ולאשתי ולתאומים סיגל ואייל מאלכס. כאן שחר וילי, דרישת שלום בבית ולילד. ברכות חמות ודש חם מסטפן לאמא וחברה שלו חגית. לאשתי רחל, לאמא, לאחיותיי ולילדים, דש מזאף. למשפחת דרומר בחיפה ולאלה אמצא אישה מדרשת שלום מדוב. לחזי, להוריי יקרים ולאחיי, מכל טוב, מחנה. להוריי יקרים ולאחיי ולאלי, כל טוב לכולכם, אני מרגישה מצוין ועל דאגה, מליליאן קריית ביאליק. לחווה והילדים וההורים, דש מעמרם פינטו. ללאה מולש, יהושע וליחבת, דש מבעלה ואביהם. לאשתי היקרה ז'קלין, לשוקי ואורית, דרישת שלום חמה, לאחי רחמים מירושלים ולאמא מרמלה. שלום, אני מרגיש טוב. דרישת שלום מליפי אדמו, לאשתו מרים ליפי ולעדנה ליפי. למשפחת רוזנצוויג בטירת הכרמל, דש מבנכם אליעזר. דרישת שלום לאילנה ולילדים מצבי מנדלסון. דרישת שלום ליהודית ולהוריי היקרים מיוסי ארוך.